היי, תקשיבו, אני צריך איזה טובה קטנה, אז אם אפשר חכות שנייה עם הדלג על המודעה, אני חייב לרוץ לראות את הפרק החדש של אלישה, עלה היום, וציפי הסגנית מחפש אותי בטירוף. תגידו, יש מצב שאתם אומרים לה שלא הגעתי לשיעור כי הוציאו לי את הפנדצית? אין עליכם. אז תזכרו, אלישה, עונה חדשה, סלקום TV,